קטנות וקדושים, מציבות בפנינו אתגר, אולי האתגר המשמעותי ביותר לחיים בחברה מודרנית, ודאי החברה שבה אנחנו חיים היום. מצד אחד, קדושים תהיו, דבר אל כל קהל לדעת ישראל, קדושים תהיו כי קדוש אני. האתגר להיות קדוש. ומהצד השני, בסוף פרשת החמות, אחרי האזהרות הרבות על האריות, ולא תקיא אתכם הארץ כאשר קעת את הגויים אשר לפניכם. הזהירות מפני ההיגררות אחרי טומאות האריות, כפי שהיה מקובל אצל העמים שגרו כאן בארץ. הרמב"ן מעריך למען איתו, לבאר כמה הארץ תובעת מאיתן קדושה. אבל בטעות ניתן להבין שלמימד הקדושה יש משמעות רק בנוגע לאריות. וזה ודאי פרק חשוב מאוד בעולם הקדושה, וכך רש"י פירש, קדושים תהיו, פרושים תהיו מן האריות. אבל ביאר לנו ולימד אותנו רבנו הרמב"ן, שהמושג של קדושה הוא מושג שהוא פורץ אל כל תחומי החיים. הוא פורץ אל תחומי הרשות של החיים. חלילה שלא נהיה נבלים ברשות התורה. שלא נהיה אנשים ששואלים את עצמנו מה כתוב, מותר או אסור, וזה יהיה הקנה מידה היחיד שעל פיו אנחנו פועלים. קנה המידה צריך להיות גם מה הופך אותנו לקדושים יותר. האם בדיבור כזה או אחר, באכילה כזו או אחרת, בהתנהגות כזו או אחרת, אנו הופכים להיות אנשים קדושים, או שמא אנחנו מתרחקים? האם אנחנו מתקרבים אל בורא עולם, או מתרחקים ממנו? אבל רבי יונתן ליבשיץ הוסיף לנו רובד נוסף. פרשה זו בהקהל נאמרה. פרשת הקדושה, אתגר הקדושה, לא רק לאדם הפרטי הוא מיועד, הוא בראש ובראשונה מיועד לחברה. אבל הוא נועד להציב גם איזשהו תמרור לפרטים שבה, שכאשר הם מבקשים להגדיר את עולם הקדושה שלהם, מצווים הם להציב פרמטרים של קדושה שיהיו נכונים לכלל הציבור. אם יבואו אנשים לחדש בעסקי הקדושה יסודות שכלל ישראל לא מסוגל לעמוד בהם, אות היא לנו שזה לא שייך לעולם הקדושה. כי התורה אמרה, דבר אל כל קהל לדעת בני ישראל. כל הקהל אמורים להיות שייכים לעולם הקדושה. קדושה שהיא רק שייכת לנזירים, היא לא קדושה. אנחנו ברוך השם מציינים את פרשת החמות בימים של אחרי יום עצמאותי. היום שבו הפכנו לעם. היום שבו הפכנו לעם אחרי אלפי שנים בהם היינו עצמות יבשות. וביום הזה התחלנו מחדש את המסלול של ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. להיות גוי קדוש, זה הציווי. ולהיות שייך לממלכת כהנים וגוי קדוש, פירושו של דבר להציב את יעד הקדושה בראש היעדים. אבל עולם של קדושה שעם יכול להיות שייך אליו. שעם יכול להכיל אותו. קדושה בצבא, קדושה בעבודה, קדושה במשפחה, קדושה בכל דרכיך. שבת שלום.